ההרגלים הראשונים, איזה כיף לנו, שני הרגלים שתכף אני אציג ושנתחיל לתרגל אותם החל ממחר. תכף אני אסביר בדיוק מה החוקים ואיך נטמיע אותם. מה שכן אנחנו צריכים לדעת לפני כן, שהם הרגלים מצוינים גם לחיטוב וגם לשמירה לערנות ופרודקטיביות במהלך היום, וכמובן שבהמשך אתם תבינו בדיוק מה הקשר בין תהליכי חיטוב לבין שמירה לערנות ופרודקטיביות. אז ההרגל הראשון הוא פעילות גופנית לפני ארוחת הערב, או ליתר דיוק יש לתזמן את ארוחת הערב כשעה אחרי שסיימנו את פעילות הגופנית שלנו. אז מה זה אומר ואיך זה הולך לראות? לפחות 25 דקות של פעילות גופנית בין 4 ל-5 פעמים בשבוע, כאשר 2 או 3 מהאימונים הם בעצימות בינונית עד גבוהה. מה זה בדיוק אומר עצימות בינונית או גבוהה? זה אומר שאנחנו צריכים לנשום מהפה כדי להמשיך. ובשאר הימים אנחנו נבצע פעילות גופנית בעצימות נמוכה, פעילות שמאפשרת לנו לנשום מהאף כדי להמשיך. אגב, כשאנחנו נושמים מהאף או מהפה זה פשוט אינדיקציה אם אנחנו מתאמצים או לא, ובאמת שכל פעילות גופנית נחשבת, אז ככה תרגישו חופשי או לעשות הליכות או ריצות או הרמת משקולות או שחייה, כל פעילות גופנית נחשבת. אוקיי, עכשיו זה מתחיל להיות מעניין, כי את ההרגל הזה אנחנו מתרגלים עם הרגל נוסף. מה אומר ההרגל השני? דחיית הפחמימות לערב והפרדה בין שומנים ופחמימה. אז מה זה אומר ואיך זה הולך לראות? החל ממחר, כל עוד אנחנו לפני הפעילות הגופנית, אנחנו נימנע מפחמימות וסוכרים ונתבסס על חלבונים, שומנים וסיבים תזונתיים בלבד. אז מה אנחנו אוכלים במהלך היום? לא חסר אגוזים וזרעים, ביצים, בשר, עוף, דגים, סלטים, מרקים, עוגיות קיטוגניות או שוקולד מריר ללא תוספת סוכר גם הולך. עכשיו יכול להיות שזה נשמע אולי טיפה מפחיד להימנע באמת מפחמימה וסוכר עד הערב, אבל אפשר להירגע, יש לנו מנגנון הורמונלי שמתחדש בכל יום. זאת אומרת שאנחנו קמים בבוקר, אנחנו קמים עם רמות סוכר נמוכות. אם נימנע מסוכר ופחמימה, הרמות יישארו נמוכות וכמו כן גם החשק למתוק. כך שאת או אתה תשימו לב לירידה בחשקים למתוק כבר בימים הקרובים. אוקיי, אני ממשיך. מה קורה בארוחת הערב? אז ארוחת הערב, כפי שנאמר, תהיה כ-60 דקות אחרי סוף האימון, והיא תהיה מורכבת מפחמימות וחלבונים. זאת אומרת שאנחנו רוצים להפחית את צריכת השומנים, אנחנו רוצים לבשל עם פחות שמן, אנחנו רוצים לתעדף עוף מבשר אדום, אבוקדו, טחינה, מרגרינה, חטיפים מעובדים. כל אלו דוגמאות למוצרים עתירי שומן ונרצה להימנע מהם במהלך הערב. חטיפים מעובדים זה בדרך כלל מכיל גם פחמימה, אז אנחנו נרצה להימנע מהם גם במהלך היום. אז בואו ניתן כמה דוגמאות באמת לפחמימות שנרצה לשלב בערב ולהימנע במהלך היום. פירות, ירקות שורש, קטניות, דגנים. עכשיו אפשר להירגע, זה אולי באמת הרבה מאוד מידע. נמצאת בהמשך הכרטיסייה רעיונות לארוחות במהלך היום, רעיונות לארוחות בערב. כמובן שאני ממליץ לעבור על זה ולכתוב לי בסוף השיקופית האם הכל ברור. אני נמצא לרשותך או לרשותך, יהיה לנו ממש כיף, מחר מתחילים.